עכשיו בואו נרד פה למטה, למרתף. וואו, רגע, מה? אוקיי. לא ידעתי שאנשי שלג יכולים לעלות בסולם. מה? רגע, מה? מה קורה? ברוכים הבאים לאינפרנייט. בפרק הקודם בניתי את האי של הנדר, ובעצם סיימתי לבנות כבר 5 איים. ועכשיו אני רוצה לבנות את האי של הפטריות, ואני מקווה שאחר כך אני אספיק לבנות גם את האי של השלג והקרח. אז יאללה, בואו נתחיל. בין הפרק הקודם לפרק הזה, הייתי קצת בנדר ומצאתי Agent the Breeze. עכשיו אני רוצה לחמם את זה ולהפוך את הכל לנדרייט. ואחרי זה נעשה לי שריון ספר שיהיה לי. נחלק את זה ל5 בעצם, נראה לי זה עדיף. איזה כיף זה חוות לבה, אני יכול לבזבז כמה לבה שבא לי. יופי, זה כבר עשה חצי, מעולה. יפה, כל ה-Ancient Debris הפך לנדרייט סקראפ. עכשיו בואו נהפוך הכל לנדרייט. וואה, מעולה, ויש לי פה עוד 2 ספייר, מצוין. עכשיו בואו נביא את כל השריון, את כל הארמור. מה זה הרעש הזה? נראה לי נלחמים בווידר. סבבה, מישהו נלחם בווידר. בואו נעשה כזה דבר, נהפוך הכל לנדרייט, את כל ה... שריון והכלים מיהלום שיש לי. מעולה, הפכתי את הכל לנדרייט ועוד יש לי 2 נדרייטים ספייר. מצוין. עכשיו יש לי שריון וכלים ספייר מנדרייט גם. זה ממש ממש טוב. וואי, חזק. איזה כיף זה לפתוח ככה את הפרק עם שריון וכלים מנדרייט ספייר. תענוג. טוב, עכשיו בוא נעוף לאי של הפטריות ונביא לי הרבה מייסיליום ופטריות ואז נתחיל לבנות פה את האי. יש, מצאתי סוף כל סוף את האי של הפטריות, יש, מעולה. עכשיו בוא ניקח פה חלק מהאי ואז נתחיל לבנות. מצוין, ונראה לי שזה יהיה הכי טוב בתור טיימלאפס.
מעולה, סיימתי לבנות את האי של הפטריות. יצא ממש ממש טוב. בואו אני אראה לכם אותו. הייתי בטוח שכל פטריה כזאת תיקח לי בערך 10 דקות לבנות אותה, אבל בעצם זה לקח לי שעה לבנות כל פטריה. זה לקח הרבה יותר זמן ממה שחשבתי. אבל לא נורא, זה יצא יפה בסוף. עשיתי שבכל פטריה אי אפשר להיכנס אליה. עשיתי אותה, עשיתי פה סולם כזה, אז פה זה חלול בפנים. עכשיו כרגע אין כלום בתוך הפטריות, כי אין לי באמת מושג מה לבנות פה. אז אולי בהמשך אני אשים שם משהו. גם לזאת אפשר להיכנס וגם לסגולה. זהו, אז חוץ מהפטריות הגדולות האלה, פיזרתי פה גם מלא פטריות קטנות, ושמתי פה גם אנדרודס כאלה עם כל מיני בלוקים של פטריות. עכשיו חלק עשיתי בלוקים רגילים, וחלק שמתי בלוקים עם ארמור סטנד. אז זה כזה, עשה את זה קטן. זה חמוד כזה. האמת יודעים מה, בואו אני אראה לכם איך עשיתי את זה, זה ממש פשוט. צריך לקחת כזה אנדרוד, ואז על זה לשים ארמור סטנד. עכשיו צריך את הספר המיוחד הזה. צריך לעשות שיהיה ידיים לארמור סטנד, ואז לשים לו בלוק ביד. עכשיו זה ממש פשוט, בסך הכל צריך ללחוץ פה על הכפתור הזה. בלוק און סרפס. ואז זה פשוט אוטומטית שם את הבלוק הזה כאן על הבלוק הזה, או על האנדרוד במקרה הזה. נגיד אם עכשיו אני אעשה show armor stand, stand visible. הנה אתם רואים, הוא פשוט שם את הארמור סטנד במקום שהוא יהיה פה על האנדרוד, הוא שם את היד על האנדרוד. ואז עשה את זה ככה אוטומטי. עכשיו אם אני אעשה פה שלא יראו את הארמור סטנד, אז זה בדיוק שם את הבלוק הזה פה באמצע. זה נראה ככה ממש ממש טוב. זהו, אז ככה עשיתי את זה, את הבלוקים הקטנים. וזה מוסיף, זה נחמד. עשיתי פה גם את הגשר, שהוא חצי חצי, שהוא מוביל לנדר. רק צריך בזהירות לא ליפול פה לתוך הלבה. מקודם כמעט נפלתי ללבה בטעות, כי שכחתי מזה. זהו, אז זה האיש של הפטריות, אני מבסוט עליו. ועכשיו סיימתי בעצם 6 איים כבר, מתוך 8. שזה מטורף לגמרי. זהו, נשארו פה רק עוד 2. איזה מוזר זה. אני לא זוכר אם הראיתי את זה בפרק הקודם, אבל הגיע לפה עוד וונדרינג טריידר, ועכשיו יש פה 3 למות כחות. אני לא זוכר אם הראיתי את זה באמת או לא, אז נראה את זה עכשיו. טוב, בכל מקרה אני רוצה לעבור עכשיו מהאי פטריות לאי של השלג והקרח. אז אני צריך עכשיו ללכת ולהשיג את כל החומרים, אני צריך מלא שלג, צריך טונות פשוט, ואחרי זה גם נלך להביא קרח. ואני רוצה להשיג גם את השלג החדש, את הפאודר סנואו. שיש ב-1.17, האמת עדיין אף פעם לא השגתי כזה, אז אני רוצה לראות איך משיגים את זה, נראה לי צריך קולדרין בשביל זה, אז נלך להשיג גם את זה. ואחרי זה נתחיל לבנות. אוקיי, לקחתי את כל האיירון שהיה לי פה בחוות איירון, עכשיו זה נראה לי זה מספיק, אני אעשה לי, אני רוצה לעשות סטאק של קולדרין, כן, זה מספיק בוודאות. אוקיי, זה סטאק. אפילו נעשה 2 סטאקים, אכפת לי, יש לי מלא. מקווה מאוד שזה יספיק. מעולה, ועכשיו נלך לחפש מקום עם שלג. מצוין, מצאתי פה ערים עם שלג, זה מעולה. עכשיו בואו נתמקם פה, נשים פה את כל הקולדרין. נשים פה את כל הקולדרינים, ואז ברגע שירד שלג זה אמור להתמלא. שמתי פה את 2 הסטאקים של הקולדרינים, אבל זה לא נראה הרבה בכלל, לא יודע. זה נראה ממש קצת, אז אני אכין פה עוד 2 סטאקים. יפה, שמתי פה עכשיו 4 סטאקים של קולדרין. עכשיו אני רק צריך לחכות שירד גשם, או שלג במקרה הזה, ואני צריך שזה יתמלא. טוב, בינתיים עד שירד פה שלג, בניתי פה בקתה קטנה, מאדמה. זה בינתיים זמני כזה, ועשיתי פה חוות שלג. עכשיו שמתי פה אי שלג, וקראתי לו גם אי שלג למקרה שמישהו יבוא ולא ידע מה זה. אז כזה, מה זה הדבר הזה? זה אי שלג, אוקיי. אז פשוט באים לפה, בין שני הבלוקים האלה, שים פה את הסמן ואז לוחצים רצוף ואז עושה ככה מלא מלא שלג. כי פשוט כל פעם אני לוקח את השלג ואז האי שלג כשהוא עומד על הבלוק הזה אז נוצר פה בעצם עוד שכבה חדשה. אז ככה זה אינסוף שלג. אז אני הולך פה מסביב, לוקח את כל השלג, שם הכל בתיבה. ואז אחרי זה בסוף צריך להפוך הכל לבלוקים. טוב, אז נראה לי נהיה פה איזה שעה שעתיים עד שיהיה לי מספיק שלג בשביל לבנות את האי. אומייגאד, אני עושה את זה כבר איזה 5 דקות וזה מרגיש כמו נצח, כל השלג הזה. אחרי שיש לי מלא שלג אני פשוט לוקח מלא, הופך את זה לבלוקים, ואז שם לי ככה באינבנטורי. נפצל את זה, יפה, ועכשיו פשוט עושה ככה מלא.
בגלל שיש פה על הרצפה מלא כדורי שלג, אז זה פשוט מרים את כולם. אז יש לי ככה טונות. יש לי כבר כמה סטאקים של שלג, מעולה. נראה לי אני צריך לפחות שני שולקרים מלאים בשלג. זה ייקח קצת זמן. יופי, זה מתקדם מעולה, יש לי כבר הרבה סטאקים של שלג, זה מעולה ממש. אבל נזכרתי ששכחתי לעשות משהו חשוב, וזה זה. מעולה. עכשיו אפשר להמשיך. וואי, וטוב שראיתי, השובל שלי כמעט נשבר לגמרי. בוא נרפא אותו רגע. אם אני עומד פה מתחת לאנדר צ'סט, אז אני מקבל הרבה XP. נרפא גם את שאר הכלים, אני כבר פה. מעולה, עכשיו אם אני שם את זה ככה ואני עומד על זה, אז אני יכול להחזיר את ה-XP לתוך האנדר צ'סט. יורד כבר שלג? לא, עדיין לא. בסה. טוב, בוא נשיג עוד שלג בינתיים. יופי, תראו, לקחתי פה שני שולקרים מלאים בשלג, בבלוקים של שלג. זה מעולה ממש. עכשיו חיכיתי שירד גשם, שירד שלג. ואז אמרתי, טוב, ניקח עוד טיפה שלג בקטנה. אז הספקתי לקחת עוד שני שולקרים מלאים בשלג. ועדיין לא ירד פה שלג בחוץ. אני לא יודע, יש בצורת או משהו, לא סיפרו לי, לא יודע, לא ראיתי תחזית. איזה מוגזם. תמיד כשאני לא צריך גשם או שלג אז יורד, וכשאני דווקא עכשיו כשאני צריך אז לא יורד. איזה חוסר מזל. נראה לי נחכה פה עוד קצת, אני מקווה שירד בקרוב. הכל פורק. טוב, לפחות יש לי עכשיו מספיק בלוקים של שלג בשביל לבנות את האי. ותראו, גיליתי, במקום לעשות ככה, ואז זה לוקח את שני אלה, אני יכול לעשות ככה, לעמוד כאן, ואז כשאני לוחץ זה לפעמים לוקח גם את הבלוק ההוא. ואז לוקח את שלושת אלה, ואז זה פי שלוש יותר מהר. אז ככה השגתי מלא שלג ממש מהר. יואו, בדיוק התחיל לרדת שלג, מעולה. אני מקווה שזה ימלא פה את הקולדרינים. הנה, יש אחד כבר התחיל להתמלא. נראה לי זה צריך להתמלא שלוש פעמים עד שזה יהיה מלא לגמרי. יש, הנה עוד אחד התמלא. מעולה. יופי, נהיה פה קצת, אני מקווה שעוד יתמלאו. אוי לא, בדיוק יש פה פנטומים עכשיו, לא. אני רואה פה שניים, אני מקווה שאין עוד. לא, היי, פגעתי באחד, נשאר פה עוד אחד. יואו, זה הקרוב. יש. טוב, נראה לי נחכה פה בתוך הבקתה הזאת, זה יותר חכם. וואו, קרו פה כמה דברים מעולים, ואני רוצה להראות לכם אותם. אז קודם כל ירד עוד פעם שלג, והרבה קולדרינים התמלאו עכשיו. עכשיו הם התמלאו שני שליש, אז אני צריך לחכות שירד עוד פעם שלג. אבל לא נורא, זה טוב, זה מתקדם יפה. זה מעולה. בואו, אני רוצה להראות לכם רגע משהו. צריך פה אנדר צ'סט. איפה זה? כאן. היה קולדרין אחד שהתמלא עד הסוף, והצלחתי לקחת את הפאודר סנו. זה היה ככה, ואז לקחתי את הפאודר סנו. יש, עכשיו יש לי פאודר סנו אחד. עכשיו אם אני שם את זה, אז זה שם פה את הבלוק הזה. ואם אני הולך עליו, אז אני שוקע, אני נופל, ואז זה הכל נהיה כפוק כזה. זה כזה אדיר. ואחרי כמה זמן מתחיל לרדת לי טיפה חיים. זה מגניב, אני יכול לצאת מזה. אני יכול לעבור דרכו, זה ממש טוב. איזה מגניב זה. נראה לי אני צריך לשים נעלי אור בשביל שאני אוכל ללכת עליו, ואני לא אשקע ככה. אז נעשה את זה אחר כך. עכשיו אני צריך להשיג מלא כאלה. אני צריך שירד עוד פעם שלג בשביל זה. אני רוצה רגע לבדוק משהו. אם אני שם פה את השלג, את הפאודר סנו בקולדרין, ואני נכנס. בוא נראה אם אני קופה. לא, אני לא קופה. מוזר. אם אני נכנס לקולדרין עם לבה, אני נשרף. מעניין. טוב, גם אם נכנסים לקולדרין עם מים לא טובים. אז זה מוזר שבחלק זה עובד ובחלק לא. מוזר, ציפיתי שאני אקפה פה. טוב, בזמן שחיכיתי שירד פה שלג, אז העפתי קצת במפה וחיפשתי כל מיני דברים מגניבים, ומצאתי כמה פורטלים שבורים. עכשיו, ברוב הפורטלים אנשים כבר היו, אבל היה פורטל אחד שאף אחד לא היה בו, והיה בתוך התיבה Enchanted Golden Apple. זה מעולה ממש. עכשיו יש לי שלושה, אני חושב, נכון? כן, יש לי שלושה. זה כזה אדיר. ואני רוצה להראות לכם מה עוד מצאתי. אז בואו נלך רגע לנדר. הנה עשיתי פה פורטל שמוביל למקום שמצאתי, בואו נלך. ניכנס פה לפורטל.
הנה זה מה שמצאתי, זה מעולה, מצאתי פה אזור עם מלא קרחונים. וזה טוב, אני אקח מלא מלא קרחונים ואז אני אוכל לבנות את האי. כי אני צריך גם שלג וגם קרחונים. אוי, נראה לי, הסתכלתי על האנדרמן הזה בטעות. יש פה דובי קוטב, יס, חמודים. זה אזור ענק פשוט. אני לא חושב שאי פעם ראיתי כל כך הרבה קרחונים. זה הולך גם לשם וגם לשם. מעולה, אז ניקח אחרי זה מלא קרחונים. אוקיי, וחוץ מהקרחונים, תראו מה עוד מצאתי. זה ממש מגניב. בואו נעבור פה רגע בפורטל. מקווה שאתם מוכנים. טאדאם! בואו נעשה רק כזה F5. מצאתי Ice Spikes ביום ענקית. זה כזה אדיר. חיפשתי את זה כל כך הרבה זמן. וואי, זה אחד המגניבים. איזה מגניב זה המגדלים הענקיים האלה. וואי, זה פשוט קטלני. טוב, בוא נחזור עכשיו לאיפה שכל הקולדרינים. אני מקווה שירד עוד שלג. אוקיי, ירד שלג עוד כמה פעמים, וזה כל הפאודר סנו שקיבלתי. זה כלום ושום דבר בערך. הייתי בטוח שאני אקבל הרבה יותר. וואי, לא ידעתי שזה כזה מסובך. נראה לי יותר קל להשיג בלוקים של נדרייט. אז נראה לי נעזוב את זה עכשיו, נלך להביא קרח ונתחיל לבנות את האי. ונראה לי שזה יהיה הכי טוב בתור טיימלאפס.
סיימתי לבנות את האיש על השלג והקרח, יצא ממש טוב. בוא נראה אותו. עשיתי פה גשר כזה מפריזמרינס, יצא נחמד. ופה בניתי איגלו כזה, ושמתי כל מיני קרחונים כמו אייספייקס ביום. זה יצא טוב, ושמתי פה הרבה אנדרודס, אז זה גם נותן אור וגם עושה שפיצים, אז זה ממש מוסיף. אני מבסוט על איך שזה יצא. עכשיו בואו ניכנס פה לתוך האיגלו. האמת אף לא שמתי לב שיש רדסטון טורץ' בתוך איגלויים, זה מוזר. בואו נלחץ פה על התנור רגע. ניסו לשרוף פה אי שלג, אל תגלו. עכשיו בואו נרד פה למטה, למרתף. וואו רגע, מה? אוקיי. לא ידעתי שאנשי שלג יכולים לעלות בסולם, מה? רגע, מה? אוקיי, זה ממש הפתיע אותי, לא ציפיתי לזה בכלל. אוקיי, מסתבר שאנשי שלג יכולים לעלות על סולמות. נו, צריך לסגור את זה. או, תודה. אוקיי, זה ממש הפתיע אותי. אז קיצר, שמתי פה כל מיני אנשי שלג בתוך האי הזה. כרגע אין להם שמות, אז אם יש לכם רעיונות מצחיקים לשמות, אז תכתבו בתגובות. אז בפרק הבא אני אוסיף כמה. זהו, אז זה בגדול האי. עכשיו בוא נעלה למעלה. עדיין הפתיע אותי שאי שלג יכול לעלות בסולם. ממש לא ציפיתי לזה. הוא פה עדיין? אני לא יודע אם הוא פה. רק שהוא לא ייפול מהאי. היי נו, אוקיי. אפשר לקחת אנשי שלג עם רצועה? וואלה, אפשר לקחת אנשי שלג עם רצועה, אוקיי. אני רוצה לשים אותו פה בכלוב הזה. יהיו מיוחד. אני רוצה שהוא יישאר פה ולא יברח. ניכנס לשם, יופי. מעולה, עכשיו הוא לא יברח. אוקיי, בגלל שהוא מיוחד נקרא לו אולף, זה האיש שלג מפרוזן. עכשיו בואו נסגור אותו פה. רק למקרה שאם ירד גשם בטעות אז שהוא לא ימאס. לא רוצה שיקרה לו משהו. זהו, סבבה. עכשיו הוא יישאר פה. אוקיי, באמת שלא ציפיתי לזה בכלל, זה ממש הפתיע אותי כל הקטע הזה. לא ידעתי שאנשי שלג יכולים לעלות לסולמות. טוב, בכל מקרה סיימתי את האי הזה. סיימתי בתכלס 7 מתוך ה8. זה פשוט משוגע. זהו, נשאר רק עוד D1, נעשה אותו בפרק הבא. וואי וואי. מטורף לגמרי. אוקיי, אז בפרק הבא אני אבנה את האי האחרון עם הסימן שאלה. עכשיו אני צריך שתיכנסו לעמוד שלי ותלחצו על קהילה, ואז אני אשאל פה מה לבנות באי האחרון. ויהיו כמה אופציות שתוכלו לבחור מהן. ומה שיצביעו לו הכי הרבה זה מה שאני אבנה בפרק הבא. טוב, אז זה הכל הפעם. אני מקווה שנהנתם ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.